קוראים לי סלימאן חטיב, אני נולדתי בכפר חזמי על יד ירושלים, שזה 10 דקות מירושלים. אני גר ברמאללה, נגיד ככה, אני נולדתי בכפר חזמי, אבא שלי עבד בזמנו בעיריית ירושלים, דיבר עברית, היה לו חברים ישראלים. אני כילד צעיר בבית ספר שלי, שהבית ספר שלי, כמו כל בתי ספר בגדה המערבית, היו תחת שליטה ישראלית של המנהל אזרחי, שזה חלק מהצבא. אז פשוט אני וכמה אנשים התחלנו לעשות כל מיני פעילות כאילו בפוליטיקה בבית ספר, למשל לכתוב סיסמאות על הקיר של פרי פלסטיין, חופש לעם הפלסטיני וכל מיני דברים בכיוון הזה. אני התחלתי את המאבק שלי, ההשתתפות שלי במאבק הפלסטיני בגיל באמת מאוד צעיר, בגיל 13. בגיל 14 כבר הייתי השתייכתי כאילו לא רשמית לתנועת פתח, שזה דבר לא חוקי היה. אח שלי מבוגר ממני היה בבית סוהר, היה בעיל, ופשוט אני עציתי כל מה שאני יכולתי לעשות. כאז מה שדיבר באמת המחשבה הייתה לשחרר פלסטין מהים עד הנהר, זה איך אני, איפה הייתי. למרות בזמן הזה אני קצת ידעתי עברית, קצת הייתי מכיר כמה ילדים יהודים בנווה יעקב, שזה שכונה עתיקה באזור ירושלים, והיו לי יחסים קצת נורמליים, בוא נגיד ככה, לתקופה מסוימת. אבל אני השתתפתי במאבק בגיל הזה, שבמיוחד התחילו לבנות כל מיני התנחלויות מסביב לכפר שלי, שזה נתק את החיים שלנו מהמרכז העיר. העיר שלנו הייתה, המרכז היה שלנו בירושלים, וזה התנתק לגמרי בגלל התנחלויות. ולעכשיו, עכשיו הכפר שלי מחוץ לגדר. בגיל 14 אני והקבוצה שלי, היה לי קבוצה בגיל 14 ועוד קבוצה בגיל 18, הייתי מתאם של הקבוצה שלי, שזה גם אישית. פעם נפגשתי עם מישהי מדרום אפריקה, מהמפלגה של מנדלה, אמרה לי היה כיף. אז יש בזה גם, האמת. יש כל מיני סיבות איך נכנסים לזה. למרות יש, הסיבות הן קיימות לכולם, אבל לא כולם בוחרים ללכת בדרך הזאת. כל, אתם יודעים, כל אמא וזה רוצים הבן, הילד, הילדה, ללמוד ולהיות يعني מצלח, וברור. אבל אני כאילו הייתי קשור במאבק הפלסטיני גם מבחינת הפולקלור, גם מבחינת ההיסטוריה, ודיברת על האינדיג'נס וזה. אני, משפחה שלי הם מהכפר הזה דורות של מאות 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 שנים, אולי אלפים, אני לא יודע, עם המזוג, עם כל אימפריה שהגיעה לבו, אז יש מזוג. אז כל הצבעים בכפר שלי שונים, אני דומה לאמא שלי, אבא שלי יותר ווייט, אז יש את זה מיקס. אבל אני קשור באדמה, לא מבחינה דתית, אני לא דתי, אני קשור באדמה, קשור בעצי זית, איך גדלתי לקדש את עצי זית והעצים והאדמה, בלי קשר לדת. ככה הסבא שלי והסבתא וכל הדורות, וזה נשאר עד עכשיו, למרות אני לא מתעסק עם זה, אבל מבחינת הרגשות והנשמה. פשוט בגיל 14 וחצי אני ועוד אחד מהקבוצות שהיינו ביחד, עשיתי כל מה שאמרת, אני זרקתי אבנים, בקבוקי תעבירה, מולוטוב, וגם אני ועוד אחד החלטנו כרוצים נשק, לא היה לנו נשק, החלטנו לתקוף שני ישראלים, חיילים, כדי לקחת הנשק ולהשתמש בזה אחר כך. והיה איזה, התאריך היה, זה היה באוגוסט, בספטמבר יש את יום הזיכרון לטבח של סברה ושתילה בלבנון, ולפי הנרטיב שאני למדתי בטלוויזיה בזה, ישראלים אחראים על זה, זה מה שהיה. ובזמן הזה בנו מסגד זאב, התחילו לבנות את זה, ואז הרגשה, למרות הגיל 14, אז אני קצת הייתי מודאג לפוליטיקה יותר מהגיל שלי, אבל זה הרגשה של
איום על הבית מגיע אליך, זה לא רחוק, זה לא דבר שאולי יבוא עוד שנים. אז פשוט בגלל זה אני יכול לסבר פרטים, אם תרצו תשאלו אותי, אין בעיה, אני כותב ספר על זה עם ידידה שלי בפרטים, אבל זה נגמר שני הישראלים נפצעו קל, ואחרי זה עשו עוצר בכפר ודקו כל האנשים, וזה היה סיפור בטלוויזיה, ומאז אני כאילו עצרו אותי וגם שתי הקבוצות שאני הייתי חלק מהם. ואז אני נכנסתי לבית סוהר ישראלי בגיל 14 ו-5 חודשים. כמו שאמרת, אני הולך לבית סוהר צבאי, שזה חוק צבאי, זה לא בית משפט רגיל ישראלי. אז בזמנו, אתה היית אצל מחמוד עבאס לפני כמה ימים, אני יודע על זה. אז איפה מחמוד עבאס יושב היום? היה הממשל הישראלי, המושל הישראלי הצבאי, זה היה תחת שליטה ישראלית. אז שם במקוטע היה את בית סוהר וחקירה וזה. אני הייתי צעיר, הכי צעיר בבית סוהר בזמן הזה. זה לפני האנטיפאדה הראשונה בכמה חודשים, ב-86, אני בגיל 44 עכשיו. ומאז אני הייתי בבית סוהר הזה, ועביר אותי לבית סוהר בחברון עם קטנים, היה בית סוהר במיוחד לקטנים בחברון. בית סוהר חברון היה הכי קשה מבין כל בתי הסוהר. בתוך בית סוהר אנחנו מאורגנים לפי ארגונים. אני הייתי בתנועת פתח, היו תנועות של חזית עממית, ולפני שחמאס והאסלאם הגיע היו תנועות של קומוניזם מלא, חזית עממית, חזית דמוקרטית וקומוניסט וזה. אז אני הייתי בחדרים של תנועת פתח, שכל ארגון יש להם תכנית לימודים אחר מהארגונים אחרים. אז אני גדלתי בתנועת פתח, שזה היה פעם יותר חילוני, ודיברנו על המדינה אחד מהים עד הירדן לכולם, גם היהודים, ככה אני גדלתי. אז בבית סוהר בגיל 15 עם 120 ילד בבית סוהר עשינו שביתות רעב כמה פעמים. השביתות רעב, הפעם הראשונה הייתה לי, הייתי בגיל 15, הייתה לי 10 ימים. 10 ימים בלי אוכל ובלי כלום, רק מים ומלח. בשביל זה אצלנו זה ידוע, אומרים מי ומלח, מים ומלח. זה בגלל השביתות רעב תמיד קשורות במים ומלח. זה מה שאנחנו עושים, אנחנו שותים הרבה מים וקצת מלח. והדרישה הייתה תמיד לשבר את התנאים, להכניס ספרים, לתת לנו מים, לבקר את המשפחות, דברים של יום יום, לא לשחרר אותנו. וכך אני למדתי המאבק הלא אלים, וזה לא פשוט. 10 ימים זה היה פעם ראשונה בשבילי שאני ישן רעב, לא פשוט, ויש מאבקים פנימיים, אבל זה אווירה של מהפכה והתנגדות וביחד וקומיוניטי וזה. אז עשינו את זה כמה פעמים, פעם אחרונה לשבעה, 16 יום. זה כל בתי הסוהר, 4,000 אסירים, עשו שביתת רעב בשנות 92. זה השביתה האחרונה שהייתי. והנציג של 4,000 אסירים בכל בתי הסוהר היה בחדר שלי. אולי אתה מכיר אותו, כדור הפרס. אז הוא גם היה נציג שדיבר בשם כל האסירים. היה לנו בעיות, למשל, שהם לא בעיות אחרי אוסלו. למשל, להכיר בנו כקבוצה שיש לנו נציגים או בחירות בתוך העשרים, זה היה דבר אסור, אתה מקבל עונש על זה. אז אני הייתי בעיל בבית סוהר, בתוך הארגון יעני, יש לנו ועדות, ועדת ביטחון, ועדת כסף, ועדות תרבות ולימוד, וזה היה, אומרים לזה, מדינה עצמאית פלסטינית בתוך בית סוהר. זה מה שהיה בתוך בית סוהר. הצד הישראלי ידוע על זה, ברור, ולפעמים סגרו עין, לפעמים עשו בעיות, תלוי. אז אני ככה למדתי סבלנות ואלימות דרך שביתות רעב, וגם ללמוד, למדתי על מנדלה, על נלסון מנדלה, שהוא מבחינת האסירים הפלסטינים, הוא היה כאילו סמל גדול של מהפכה וזה. בטח בבית סוהר למדנו על מרטין לותר קינג ועל גנדי ועל כל מיני. אני למדתי אנגלית גם ועברית בבית סוהר, ודרך איך אני למדתי עברית גם
זה, איך אני אגיד, זה ככה אני התחלתי לדעת על הנרטיב הישראלי שאני, שאצלנו לא, לא מדברים על זה. אוקיי, נגיד ככה, כמו אצלכם. זה בדיוק ככה, לא מלמדים, לא על נקבה ולא היו אנשים בו. אצלנו גם, לא, אין, אין זה ללמד שהיה הולוקוסט וזה. אני יודע על זה קצת, אולי מאבא שלי, שיש לו חברים יהודים בירושלים, אבל אף פעם לא חשבתי על זה. זה כמו כולם. אז בבית סוהר אני ועוד אנשים, למדנו על, כאילו, אני נגיד על עצמי, כי אני לא מייצג את המיינסטרים הפלסטיני, להגיד את האמת. אני גם למדתי על זה, ואז הייתי בתהליך של שינוי, שלקח שנים, לראות העניין בצורה אחרת. הדבר הראשון, מה שבדיוק אמרת, שחלק מהאנשים שהם לחמו צבאית, לא בתיאוריה, הגיעו למסקנה שאין אפס במשחק הזה. או אנחנו הישראלים. דבר שני, אין פתרון צבאי. אז היו הרבה אנשים בבית סוהר שאני כאילו מכיר וחיינו ביחד, שהם עשו כל מיני התנגדות אלימה. והדבר השישי אולי חשוב להזכיר בו, כי אתה דיברת על זה ואני מסכים לגמרי, העניין שדיברנו בתיאוריה על ה-moral values, על לנצח בגלל שיש לנו זכות ו-moral values, לא בגלל הכוח. וחלק מה שקרה, כמו שאמרת באנתיפאדה הראשונה ואחרי זה, שחלק מהאנשים לא היה להם, לא יודע מה זה המילה בעברית, guidance. הדרכה. בזמן שדיברנו על מאבק מוזיין, גם היה באמת להתחייב למאבק moral struggle. לא לנגוע, כאילו לא להרג ילדים, אזרחים, דה. וזה לא, במעשית, בשטח זה לא קרה. אז יש כמה סיבות, אני אישית השתניתי, והייתי בבית סוהר 10.5 שנים. בתקופה הזאת, החדר שלי בבית של המשפחה היה עתום, סגרו אותו, כל התקופה הזאת, והשתחררתי אחרי אוסלו ב-97, בוועדת שליש, קוראים לזה, ועדת שחרורים, בבאר שבע, בבית סוהר באר שבע. יגאל עמיר דווקא היה קרוב באותו בית סוהר, באמת. ומה שמצחיק, האסירים הפלסטינים, שהם כולם עשו דברים נגד ישראל, כעסו עליו יותר מהישראלים, שתדע. כולם אמרו, איפה הוא? רוצים כאילו לשביל אותו. באמת, כי כולנו קבינו אחרי אוסלו וערפאת ורבין, היה אופטימיות וזה, קבינו שזה يعني יעשה סיום לסכסוך ולכיבוש ואנחנו נשתחרר והכל. האסירים יש להם מעמד מיוחד בצד הפלסטיני, אני יודע איך אומרים את זה בצד הישראלי, תמידים, יש נרטיב הפוך. וזה כמו בדרום אפריקה, בלי לשוות, אצלנו זה כאילו האנשים שהם לחמו למען המולדת והם האנשים הטובים. פשוט ככה היה. עכשיו הכל השתנה, אפשר לדבר. anyway, אז בגלל הזמן, באנתיפאדה השנייה, אני יצאתי מבית סוהר בזמן שהיה ערפאת ברמאללה, במקוטע, הדברים השתנו, במקום השופט הישראלי והצבא, היה ערפאת, באותו מקום. anyway, באנתיפאדה השנייה, בשנות 2000, חלק מהחברים שלי, רק להגיד את זה ברור, הבית סוהר לא עושה הפלסטיני בני אדם כאילו שאוהב ישראל, זה לא קורה. בבית סוהר, באנשים שיצאו מבית סוהר, חלק מהם נשארו בעלים. חלק כמוני שהאמינו במאבק לא אלים, והשתתפתי בכמה הפגנות באנתיפאדה השנייה, בזמן של מרואן ברגותי, שאתה אולי מכיר. וחלק מהם נעשו, חזרו למאבק אלים. אז אני מכיר הרבה מהאנשים האלה, כי אני גרתי ברמאללה בירושלים, באזור הזה, שזה המרכז של הפוליטיקה הפלסטינית. ובאנתיפאדה השנייה חלק מהאנשים כמוני התנגדנו בצורה בומבית לפיגועים שהיו, וזה דבר אחד. ודבר שני, היה הרבה גם ביקורת עצמית שלא קיימת הרבה בגלל הוויקטימהוד. אתה דיברת על הולוקוסט, אצלנו המנטליטי הזאת של קורבנות היא עמוקה יותר ממה אתם חושבים, يعني כמו אצל היהודים, אבל אולי קצת יותר, באמת. וזה מבחינתי כבני אדם בעיל בחיים, זה אני חושב שזה
בעיה מרכזית בחברה הפלסטינית, שהכל בגלל הכיבוש ובגלל ארצות הברית ובגלל זה ובגלל זה. נכון, זה משפיע על כל החיים שלנו, על כל יום יום, אבל יש לנו בלגן בבית. וחלק מזה, דיברת על חמאס, אני מבחינתי, אני לא רואה קשר בין המאבק שלי שהתחלתי בגיל 14 לבין המסלול של חמאס. לא רואה קשר, זירו. וזה אומר, יש בו בלגן עמוק בחברה הפלסטינית. וגם אפשר לדבר על דמוקרטיה וחופש הזה. בבית סוהר, איך למדנו במהפכה? אנחנו אומרים לזה, Revolutionary University. זה מה שהיה. למדנו על משהו כאילו מקסימום של שוויון, של חופש, של דמוקרטיה וזה. זה ככה אני גדלתי בבית סוהר. בעשית, אחרי ערפאת הגיע, וגם בתקופת מחמוד עבאס, עכשיו זה לא קיים. anyway, אז אני באינתיפאדה השנייה התחלתי גם להסכים כאילו לעבור את ה-red lines, מה שנקרא אצלנו, לפגוש את האויב. וכי אני חשבתי, ועוד אנשים, לא רק אני, המשחק הזה לא יסתיים כאילו לא בדרך שאנחנו עושים הפלסטינים בגדול, ולא באינתיפאדה השנייה היה הרבה כאילו שימוש במה שאנחנו קוראים לזה מאבק מוזיין. וגם בצד הישראלי היו הרבה תקפות, אתם יודעים, במטוסים, ג'נין, גזה, ברמאללה. אני הייתי על יד זה הרבה פעמים, והרבה מחברים שלי נהרגו, היו בבית סוהר. אני כאילו באתי מזה פשוט. עכשיו אנחנו החלטנו כמה אנשים שליצור קשר עם ישראלים, וזה מוביל אותי למהר 2004, 2005, 2006, שנפגשנו עם ישראלים שהם מסרבים לשרת בשטחים. זה חשוב להגיד, וזה הנקודה שדיברתם על BDS, לא BDS. אני חושב מהניסיון שלי, אני מהמקימים של לוחמים לשלום, וגם עשיתי כל מיני דברים שקשורים להביא פלסטינים ישראלים ביחד, בלי שאנחנו נשלם מחיר. אני מדבר על האנשים שהם בעלים בשני הצדדים, שזה אומר, הפריבילגיה, תריד קצת. אין שינוי, אני לא רואה שינוי. אז אני חושב שכן צריך להיות מוכנים לשלם מחיר. אני משלם מחיר כאן בו, חברתית, בחברה הפלסטינית, כי זה לא פשוט כאילו לפגוש הישראלים, דדדה. במיוחד אנחנו לא במצב שווה, אנחנו עדיין חיים יום-יום, מחסומים, זה. אני באתי היום מכפר חזמה, הכפר שלי, שהיה סגור שבועיים לגמרי, ועשו עוד גדר שם, וכל מיני בלגן, הם מצאו שם חומר נפץ, ואמרו להם, למה לא התקשרתם לצבא? והאנשים שעשו את זה, הם לא בכלל מהכפר, אז יש עונש קולקטיבי. אין הצורה הזאת של כוח, ויותר כוח, ויותר כוח, ויותר גדר, לא תפתור את הבעיה, לא לישראלים ולא לפלסטינים. ואני באמת מסכים מה שאמרת, ישראל אחת מהמדינות שהצליחה לראות לנו כל הבנים של כוח, של הצבא. מה שמכיר, הפלסטיני מכיר דבר אחד עכשיו, ישראלי אחד או שניים, מדהים, באמת, זה מה שאנחנו מכירים, או מתנחל עם נשק, זה מה שמכירים. אני מדבר לחברים שלי שהם לא היו בחיים שלהם בתל אביב, שאני נפגש ברמאללה, יש לי עדיין חברים מהזמן, שיודעים שאני נפגש עם ישראלים, אני מדבר על חברה ישראלית ואקטיביסטים וזה, הם לא יודעים מה זה, לא מאמינים לזה, קולורים את זה. במיוחד המידיה, התקשורת עכשיו זה. אז אני במקום עכשיו שחושב, אפשר לדבר אחר כך מה עושים, אני חושב שאנחנו בלוחמים לשלום עושים שני דברים, או יש מסגרת פורמס למאבק שלנו, שאחד בעילה ישירה, שזה הפרידום מרש, נדבר על זה אחר כך, צעדת החופש, או כל מיני בעלות ישירות, למשל בשטח. וצד השני, שאתה דיברת על דרום אפריקה, בלי קשר לשוות, אבל באמת, העניין שלה זה להכיר את הצד השני, והסיבור האישי, והנרטיב וזה. בשביל זה אנחנו משתמשים בסיבור האישי, וזה באמת עושה הרבה השפעה על אנשים. ובסוף אני יכול להגיד שזה נרטיב שלישי, כי הנרטיב הישראלי לבד, והנרטיב הפלסטיני ההיסטורי, לא יעבדו. אתה דיברת על ארץ המנדט הישראלית. אני יודע, זה ארץ מנדט הפלסטיני, מנדט הבריטי פלסטין, כל הארץ. אז מבחינתי, אני רוצה להסכים גם ולוסיף מילה, ואני מסיים,
וכך אני רואה את הפתרון בתור בעיל כגרס רוץ, לא מדבר על הדיפלומטים וממשלות ועבאס וביבי וזה. אני חושב שהבעיה המרכזית גם באוסלו, האמת, וזה לא פשוט, אבל נגיד ככה, היום אני נותן דוגמה, היום הייתי עם קבוצה של ידידים שלי, קרן נמצאת בו, קבוצה קוראים להם אהבת עמים, היינו בפסגת זאב, שזה נבנה את 1985-67 כזה, נביא יעקב, וגם חזמה. עכשיו נכון, אם אתה מחבס באדמה, בכפר שלי יש בית קברות יהודי, שקוראים לו בית קברות בני ישראל, בערבית, שזה כאילו אתניק גרופ, לפני 2000 שנה. אני גדלתי על זה, בכפר שלי, לא במקום אחר, וזה דוגמה להרבה מקומות בגדה. מצד שני, יש לפני את זה הקנענים, הרומאים, הביזנטים, והתקופה האסלאמית, דה דה דה, עד עכשיו. זה מבחינתי אומר הרבה דברים, אם אני רוצה להסתכל על הלבנים בדרום אפריקה, זה הבדל ענק, ברור. אז לי, אין לי זירו בעיה אישית. שישראלי מרגיש קשר שם, תרבותית, דתי, דה דה דה, גם לחברון, גם לכל מיני. מצד שני, העצי זית על יד המשפחה שלי, הם לקחנו אותם שהצבא אישר לנו לקחת זה ב-2005-2006, שעשו הגדר, המשפחה שלי והאדמה שלנו, אמרו לנו לקחת העצי זית, يعني היו כאילו, נתנו לנו טובה כאילו, לקחת העצי זית, שאבא שלי קיבל תקופת לב על זה, כי הוא גדל שם, אני גדלתי שם, מסבא שלי שם, עצי זית קוראים להם רומני, בערבית, בעברית, גם יש בלדי המקומי. הרומני הזה, זה באמת מדבר על 2000 שנה, כאילו, הרבה שנים. אז מבחינתנו זה כאילו הנשמה שלנו. בדקה שלוקחים את זה מהאדמה, זה המוות שלנו פשוט. אז אני רואה בזה דוגמה לכל הארץ, תקרא לזה כנען, אולי יותר טוב, מבחינת השם. אני יודע, גם יהודים שבארצות הברית בעולם קשורים במקום, הפלסטינים, דוד שלי בירדן, הבנים שלו הם פלסטינים עד סוף העולם, הם לא יוותרו על הרגשות. בשביל זה מבחינתי הפתרון מתחיל בהכרה צדדית, שזה חסר באוסלו, וגם בסכמי שלום עם מצרים וירדן, אני לא רואה את זה, שכן צריך לכבד הרגשה שלי שאני אוהב יפו. אין, אני לא רואה חוק בעולם או מורל שאומר שזה דנג'רס, يعني מסוכן, למה? מה הבעיה? גם ליהודי שהוא מרגיש קרוב לחברון. עכשיו, אם נגיע לזה, נראה לי, אני יכול להגיד לאמא שלי, שהיא פלחה פשוטה, יודעת לדבר עם האדמה ועם העצים ועם הכל, שהאשכנזים האלה מבולין, הם גם מבוא, וזה לא פשוט, תאמין לי, לא פשוט בכלל. איך לשכנע הפלסטינים, שהרובים, האשכנזים והרצל, שגיע לבוא, הם שייכים לבוא. צריך לעשות מחקרים ולבדוק אדמה, יש לי פריבילגיה לעשות את זה, אבל לרוב הפלסטינים הצורך הוא לא שמה, ולא במילה שלום אולי, הצורך של בחיים של יום יום, אישור להיכנס לירושלים, אישור וכסף וכל מיני צריכים של יום יום. הצורך הישראלי הוא צורך של לגיטימציה וביטחון, ואני מבין את זה, ואם היית ישראלי, גם מתנחלים, אני דווקא נפגשתי עם מתנחלים, אם הייתי ישראלי, ויש לי מדינה ושדה תעופה ודה דה דה וכל הפריבילגיה, הייתי רוצה לגיטימציה במזרח התיכון וביטחון גם. בשביל זה אני חושב הדיברת אליינס לישראלים לפני ארצות הברית והודו ולחבס לא יודע מה בצ'יינה, אני חושב שהדרך היא הגשר, היא דרך האנשים המקומיים להכיר שהם קיימים, נמצאים בו ויש להם זכות. וככה אחר כך אפשר לדבר על שתי מדינות לעם אחד או לכל מיני פתרונות. אני רוצה להתחיל את הסיפור שלי בפברואר 97. מישהו זוכר מה היה בפברואר 97? אסון המסוקים. וזה בטח זוכרים, שני מסוקי אסור בדרך ללבנון התנגשו אחד בשני וכל ה-73 הלוחמים שהיו שם נהרגו. יום אחר כך גם היה אירוע מכונן, וזו הייתה הפגישה הראשונה של ארבע אמהות. בעקבות האסון. חודש אחר כך אני התגייסתי, והתגייסתי ליחידה קטנה שהיו בה 22 הרוגים, רובם מצוות אחד, באסון המסוקים, ובכלל בין אמצע 98 לשנתיים, בין אמצע 96 לאמצע 98, נהרגו באותה יחידה 30 חיילים.
אז הכרתי כבר מההתחלה, למשל מפקדים שהיה להם בני 20, אבל עם חוויה טיפוסית אולי לבני 80, שרוב החברים שלהם מתים. ובתוך השירות הייתי בלבנון, זה ליווה אותי ואותנו, ובאחד הפעמים בדרך למערב נכנסנו לשדה מטענים, ושני חברים טובים שלי נהרגו, מחצית מהאנשים שהיו שם, או כמעט מחצית, נפצעו, ואז... צריך להספיק בעשר דקות. כן. צריך לקח 40 דקות. והיה פינוי תחת אש שהיה ארוך ומסובך. כן, אז עכשיו, אז זה היה בשירות. נחזור לארבע אמהות. בתקופה הזאת הם המשיכו לפעול. בהתחלה היה כמעט קונצנזוס ביטחוני של אנשי צבא ואנשי ביטחון שחייבים להחזיק את רצועת הביטחון. ולהגו לארבע אמהות. עם הרבה שוביניזם, על זה שהן לא מבינות מה הן עושות, ואפילו האשימו אותם, כמה גנרלים, בזה שהן פוגעות במורל של החיילים ומסכנות אותם. אבל הם התמידו, ודעת הקהל השתנתה, ואז אהוד ברק הפך את הנסיגה מלבנון להבטחת בחירות, ובשנת 2000 כמובן נסוגנו מלבנון. אני בדיוק השתחררתי, הייתי בחופשת שחרור באותו יום שיצאו מלבנון, ויש את התמונה המפורסמת של החייל על הנגמש האחרון שיצא עם הדגל, ואני רואה את זה בטלוויזיה, זה חברים שלי, הם בדיוק פוצצו את הבופור ויצאו, והרגשתי שחייתי היסטוריה שהשתנתה מתחילת השחרור שלי ומתחילת השירות ועד השחרור. חייתי היסטוריה, ואני חושב שכשאני פועל היום, אני במידה רבה, הדחף שלי לפעול, זה בגלל אותם חברים שהכרתי שמתו והמשפחות שלהם, אני לא פועל בשמם, אני לא חושב שכולם יסכימו עם מה שאני עושה, אבל אני פועל בגללם, והאמונה שלי שאפשר לשנות, היא בגלל ארבע אמהות. אוקיי, אז עכשיו לשטחים הגעתי רק בשירות מילואים. לא אדבר על זה הרבה, אבל למשל הייתי ב-2004 במחסום חווארה מחוץ לשכם. בתקופה ההיא, אחרי האינתיפאדה השנייה, שכם הייתה בית כלא, 200,000 איש שיכלו לקחת את הרכב שלהם ולנסוע רק עד קצה העיר. ואז היו צריכים לרדת מהרכבים, לעמוד במחסום שהוא כמו מחלט בקר, לעבור לצד השני ולקחת מונית. והסיפורים האלה בטח מוכרים פה לכולם. אז טעמתי קצת, הבנתי את המשמעות של הכיבוש, אבל לא הייתי עמוד בשטחים, אז אני אקפוץ כבר כמה שנים קדימה, ונסעתי לארצות הברית עם אשתי ללמוד ולעבוד. נולדו לנו שני הבנות הגדולות יותר, נולדו בארצות הברית, וחיינו חיים טובים. היה נוח, הסתכרנו משכורות מאוד גבוהות, היו לנו את כל התנאים להישאר, החלטנו לחזור, בין היתר מתוך תחושה שפה המצב מתדרדר, ושצריך אולי לעשות משהו, אולי תחושה קצת נאיבית. וכשחזרתי לכאן, אז חיפשתי, הבחנתי שבבוסטון, בשנים שלי שם, דיברתי עם יותר ערבים מאשר כל חיי, למשל בחיפה, שהיא עיר מעורבת. אז החלטתי שאני רוצה לחפש מסגרת מעורבת או מסגרת דו-לאומית, וככה מצאתי את לוחמים לשלום. עכשיו אני כאן פעיל... בערך שנה וחצי, ואני חושב אחד הדברים המשמעותיים מהפעילות כאקטיביסט זה עד כמה תחושת הביטחון האישי או מתערערת, עד כמה קל פתאום להיות בצד הלא נכון של המשטרה, של המפה הפוליטית,
וכן, אם חייתי וגדלתי בתפיסה שאני אזרח שומר חוק והמשטרה שומרת עליי, פתאום כשאתה פעיל אתה אולי מרגיש מה זה להיות מיעוט במדינה הזאת, או להיות פלסטיני. שבועיים אחרי שחזרתי לארץ, הצטרפתי לסיור של שוברים שתיקה בחברון, ומתוך סקרנות הלכתי להיכנס לתוך מערת המכפלה, לראות איך זה נראה. ושוטר המגב שם זיהה שאני מהסיור, לקח לי את תעודת זהות ועיכב אותי לבידוק. כן, זה רגע קטן, זה לא היה כזה ביג דיל, אבל זה פעם ראשונה שהמשטרה לא הייתה שם בשביל לשמור עליי, השוטר פעל בשביל להתנקל. זו הייתה התנקלות כפיי, ואת התחושה הזאת אני זוכר, ונפגשתי בעוד בהפגנה בבית ג'אלה, כשזרקו רימון אלם על הפלסטינים שעמדו מאוד בשקט, יחד עם ילדים קטנים ליד גדר ההפרדה, ונפגשתי בה באחרונה, לפני חודש וחצי, כשהיינו בהפגנה בשטחים לנטיית עצי זית, עצרו את ההפגנה באלימות, עצרו את הפעילים, חלק מהפעילים הישראלים, ואותי שלחו למעצר, לכלא הדרים, ל-36 שעות. אני פחות הייתי מאמין בשלום, סולימן אולי יתחיל מכלי, אני בחיים שלי לא רציתי, ורציתי כל הזמן לפגוע בישראלים, עד שהתחלתי להכיר את הישראלים, ואני אומר לכם, לכל הישראלים בו, שאלי, הלוחמים וכל מישהו שבא איתנו להפגנות ומראה לנו שהוא בעד הזכות של הפלסטינים, אלי שעוצרים אותנו מאלימות, לא הנשק ולא הכלי ולא כלום. כל הדברים האלה תמיד גורמים לנו יותר אלימות, ואנחנו רוצים יותר להחזיר לכם ולהכאיב לכם יותר כל פעם אתם משתמשים. אבל אלי שמעשיגים עם ישראל שאני רוצה לראות לפלסטינים, עם ישראל זה לא רק אלים, גם יש שם בן אדם שבא ואמין בזכותי והוא רוצה לעזור לי, הוא גם בן אדם ואוהב לי איך שהוא אוהב לעצמו, ואני חושב שאלי הם הכוח שלי בין העם שלי להגיד להם שיש בעם ישראל קול לשלום ואפשר לחיות איתם בשלום, ואני רוצה גם לחיות איתם בשלום ולא באלימות יותר דרך אנשים האלה כמו כל הלוחמים בו ועוד קבוצות אחרות. אני מכיר את התקווה של חברי התנועה הפלסטינים, אבל את התקווה של הרחוב הפלסטיני אני פחות מכיר, ואני חושב שהיא מאוד מאוד חשובה לנו גם כיהודים משמעותיים. ברחוב הפלסטיני בכלל יש ייאוש. האלימות שהייתה בתקופה האחרונה היא לא מארגונים, היא מילדים, וייאוש ולחץ וקשיים וזה. וזה נובע מכמה סיבות, גם מבחינת הרשות הפלסטינית וגם התנחליות והסגר והקושי בחיים של יום יום. אבל בתור קהילה של אקטיביסטים משותפת פלסטינית ישראלית, כי אין הרבה כזה היום, וזה מה שמעניין אותי לקדם האג'נדה הזאת, שלגדל את הקהילה הזאת המשותפת וגם התומכים בקהילה הזאת, כי אני רואה הקהילה הזאת כיציאה מהחושך שקיים בו. אני אישית אופטימי מהנפש שלי, לא קשור בסיבות, באמת, אישית בבית סוהר פעם אמרנו, בתור איש זקן, אמרנו, היינו צוחקים כל הזמן, עושים בדיחות וצחוק, ואתה יודע, היו אנשים ששפטו את המעצר עולם, אז אין להם מה לצחוק, אבל היו צוחקים באמת. אז היינו אומרים, המציאות, אם אתה מסתכל מתמטיקה וזה, זה קשה, כי יש גדרים, יש, אתה צריך להיות שם כמה מעצר עולם, אז איך צוחקים וזה, זה, לא יודע, to survive. אתה מצא דרך, כן. כן, אני אישית אופטימי גם מבחינת הרגשה ההיסטורית, שבסוף הוא דיבר על כמה דוגמאות. אני גם הייתי בברלין, אני גם אוהב בברלין. הוא דיבר על כמה דוגמאות, באמת, הם הולכים לשם. אני שמעתי, ואני הייתי בבית סוהר, אבל שמעתי לפני כמה ימים מהחוכמה בברלין נפלה, אף אחד לא חשב שזה יקרה. גם בין בריטים וצרפתיים, צרפתים וגרמנים, הם לא נפלו בסיפור של אהבה וזה, והם לא עם אחד וכל מיני דברים. ועכשיו באיחוד אירופי מצטובבים, מרגישים חופש ויש שיתוף וזה. בין הפלסטינים היהודים אני חושב שיש יותר משותף. והיו שנים, או הרבה שנים,
שחיו ביחד, במיוחד עם המוסלמים, אני לא דתי, אבל במיוחד, לא כמו, זה באמת, אני חושב שאין שנאה עמוקה בו, יש סכסוך על השטח. ויש כל מיני קיצוניים בו ושם, אבל הרוב המכריע מהאנשים שגרים בו, אני ככה מאמין, רוצים בסוף לחיות נורמליים, לקום מוקדם, אני ארף לקום בבוקר, לא מוקדם, אבל לקום בבוקר ולחיות, באמת. גם, אבל אני חושב, אנחנו, אולי אני אופטימי, אולי גם סלפש, בגלל שאנחנו עושים דברים, אז לא מרגישים את הייאוש. אני חושב שמה שאמר אוסאמה חשוב, התקווה שלי גם, גם מול המשפחה שלי היום, גם מול החברים שלי, הם אנשים כמוכם, שגם מוכן ללכת לבית סוהר בשביל המטרות שלנו. אני לא רוצה שילך לבית סוהר, אבל כאילו, זה מבחינתי, השותף שלי לדרך, במלחמת גזה דוגמה, אני ואתה דיברנו בירושלים, אסף, דיברנו בתל אביב, אני מנעתי, התמנעתי, מה אומרים בעברית, מנעתי, בערבית גם זה, ללכת להפגנות פלסטיניות, באמת, כי אני הרגשתי שייך לקבוצה הזאת, ולא לטיפיקל פלסטיני, אני שאוטינג. אז אני חושב שזה היה מבחן קשה וחזק, הכי חזק, במלחמת גזה, שאנחנו החזקנו מעמד ביחד כקהילה, כקבוצה, בשני הצדדים, ויצאנו כנגד המלחמה וגם נגד האלימות, גם מצד של חמאס. וזה דבר חזק וחשוב, ואפילו ברמה הנמוכה, נגיד בפייסבוק, להמשיך ביחד, כאילו לדבר ולראות תמונות ביחד. זה צריך הרבה אומץ, ואני חושב שהרבה מהחברים שלנו, הפלסטינים הישראלים, מוכנים לשלם את המחיר הזה, החברתי בחברה שלהם, אין דרך אחרת. וזה נותן לי אישית, תקווה כל הזמן ומוטיבציה לראות אנשים שרוצים באמת לעשות שינוי בו, ואני מאמין עמוק שהשינוי בו תלוי בי, בך ובמה שאמר דסמונד טוטו, אני חושב השם שלו כן, דסמונד טוטו, ואני רואה שזה טוב, אני גם למדתי קצת ציוניות, מה אמרו, אם תרצו תקבלו, אז אני חושב גם ככה, באמת צריך הרבה מאמצים, באמת, אז עכשיו חושבים שעשו לנו שטיפת מוח בבית סוהר, יש אנשים חושבים ככה, אבל באמת זה התחושה הזאת ביחד, זה שעושה, ולא כאילו, אני לא יודע אם כולם יודעים על זה, אבל צעדת החופש שהתחלנו השנה הזאת, אני אגיד לכם משהו, אני הייתי בארצות הברית לפני, בחודש לשעבר, קיבלנו פרס לסרט שנעשה על לוחמים לשלום, ובניו יורק, אני למשל, כל יום יש לי אנרגיה חדשה, הייתה לי אנרגיה חשבה מביטר ירו, שעשה את השיר ולשל אוברקם, עם מורטן לותר קינג. כאילו כולנו אוהבים את השיר וזה, אבל כאילו נפגשנו אותו, היה באמת מרגש, הוא בגיל 72, והוא מלא אנרגיה, והוא רוצה לבוא ולהשתתף בצעדת החופש שאנחנו עושים, הוא תרשם מאוד מזה, והוא רוצה לגייס עוד כמה דוד ברוזה ומירה עווד וכמה, يعني, כל מיני אנשים לזה, וזה באמת מייצר מומנטום, וזה מבחינתי, זה ברלין וול, זה לא רק הממשלה ונערף מה והעם יקום, העם שלנו זה גם אמושנל. אני מסיים בבית סוהר היוש בשכם, שערפת ורבין חתמו בקהיר אולי, חתימה ראשונה, ברמאללה, ילדים רגילים לזרוק אבנים על הצבא. אחרי החתימה, לפני אפילו הישראלים, הצבא הישראלי יצא מהעיר, אנחנו ראינו את זה בטלוויזיה, זרקו עליהם מברכים. ואז אתה יודע, הרוב המכריע של אנשים הם אנשים רוצים באמת שקט. אז בשבילי, התנועה הזאת של ביטר ירו בארצות הברית, והסטודנטים גם שם וגם בו, ביחד זה באמת עלול לעשות שינוי, וזה צריך הרבה מאמץ ואומץ.